עם עוד חפר יש לנו חשבון מאוד מאוד גדול. ימים, שעות ושבועות שעמדנו על גג ממול המשחטה הזו וראינו איך הם מקים אותם, איך הם מרביצים להם, איך אף אחד לא חומק מידיהם, כולם מגיעים לסכין. אנשים בישראל לא מבינים שהם אוכלים בעלי חיים אומללים, מסכנים, מעונים וחולים. אנחנו כאן היום באמירה מאוד ברורה, מאוד איתנה. אנחנו לעולם לא נשתוק במקום בו מתבצע רצח. איך אתה מוכן להדיר שבשביל כסף לא רוצחים? איך אתה מוכן להדיר שבשביל כסף לא רוצחים? לא תרצח! לא תרצח!